פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו לאור רחמים ושנות חיים ושלום יוסיפו לך בבריאות והצלחה לכל הקהל הקדוש. זה נמצא פה וזה נמצא בביתו, השם יברך אתכם בכל מכל כל. יום כיפורים זה יום שבו הקדוש ברוך הוא חיפר על אבות ישראל בשמחה. וזה דבר מאוד משמעותי, שכפרת העוונות של יום כיפור היא בשמחה ולא בצער. זאת אומרת, זה לא כמו בגד מכובס, אלא זה, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא הופך את הזדונות לזכויות. ואז אנחנו, ברוך השם, ביום כיפור מגיעים למצב של שמחה גדולה. זה לא מצב רגיל. אינו דומה המצב שבו עם ישראל נתכפר לו חטא העגל לפני ראש חודש אלול, שזה היה בכעס, כך לשון חכמים, 40 יום אמצעיים היו בכעס. הכפרה של 40 יום האחרונים היו ברצון, מה ראשונים ברצון, אף אחרונים ברצון. זאת אומרת, זכינו, ברוך השם, שהקדוש ברוך הוא חיפר לנו לרצון, ומאז נקבע היום הזה לדורי דורות. אבל צריך לזכור שיום כיפור הוא לא רק תיקון לחטא העגל, אלא הוא בעיקר תיקון לחנוכת המשכן. מה פירוש? חנוכת המשכן, אנחנו יודעים שהייתה בראש חודש ניסן, ובראש חודש ניסן כתוב ש זכינו להשראת שכינה. יש פסוק אומר, וירא כבוד השם על כל העם. וירא כל העם וירונו ויפלו על פניהם. זאת אומרת, עיקר המטרה של חנוכת המשכן בראש חודש ניסן הייתה, מה זה חנוכת המשכן? במה זה מתבטא חנוכת המשכן? ששורה עליו שכינה. כולם רואים שהענן שורה, השכינה שורה, הנה, כל העבודה שעשינו לא הייתה לחינם. אלא מהי? שבאותו יום נדב ואביהו מקטירים קטורת בצורה לנכונה, ותצא אש מלפני השם, ותאכל אותם וימותו לפני השם. ואז אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, ביום כיפור אני אלמד אותך איך נכנסים לבית המקדש וזוכים לגילוי שכינה, ויוצאים בשלום, יוצאים בחיים. איך יוצאים מצב כזה? זאת אומרת, למעשה, כל הכותרת של פרשת יום כיפור, זה אחרי מות שני בני אהרון. בואו נלמד אתכם איך נכנסים בשלום ויוצאים בשלום, מעין מה שנאמר על רבי עקיבא, שזכה להיכנס בשלום אל הקודש ולצאת בשלום אל הפרדס. זאת אומרת, לא די שהוא הגיע למדרגה העליונה, אלא יודע איך את כל המדרגות האלה לחבר אל החיים ולמציאות. וכך גם כן הכהן הגדול שנכנס ביום כיפור, הוא נכנס והוא זוכה לראות שכינה. כך כתוב. אתם זוכרים את הסיפור על רבי ישמעאל בן אלישע? אז זה לא רק רבי ישמעאל בן אלישע. כתוב על משה רבנו שביום כיפור הוא זוכה לראות פני שכינה. כתוב שמשה רבנו בא לקדוש ברוך הוא ואומר לו, אראה לי את כבודיך. ואומר לו הקדוש ברוך הוא, והיה בעבור כבודי, ושמתיך בנקרת הצור, וסקותי כפי עליך הדוברי, והסירות את כפי וראית את אחרי פני לא יראו. זוכה משה לגילוי שכינה ביום כיפור. אז זוכים בני ישראל לגילוי שכינה בחנוכת המשכן, זוכים בני ישראל לגילוי שכינה אחרי תיקון חטא נדב ואביהו, וגם ככה אצל משה, של שלמה המלך. כתוב אצל שלמה המלך ששלמה חנך את המקדש הראשון בחודש תשרי, למרות שבנייתו הסתיימה
בחודש חשוון. למה הוא חנך אותו בחודש תשרי? ולא רק בחודש תשרי, אלא ביום כיפור. הגמרא אומרת, אמר רבי פרנח, אמר רבי יוחנן, באותה שנה לא עשו ישראל יום הכיפורים. והיו דואגים ואומרים, שמה טעינו. יצאה בת קול ואמרה להם, כולכם מזומנים לחיי העולם הבא. מה הסיבה? הם חנכו את המשכן, את המקדש הראשון באותו יום, ואמרו, מה, איך אפשר לחנוך את המקדש בלי שמחה? ואין שמחה בלי אכילה ושתייה. כן? למה שלמה מחכה רק? מחכה עד 11 חודש, מחשוון עד תשרי, כמעט שנה שלמה. כי מה זה חנוכת המקדש? זה האופן שבו שורה בו שכינה. מתי היום שבו שורה שכינה? שרתה שכינה למשה רבנו, שרתה שכינה בחנוכת המשכן, בראש חודש, ביום הכיפורים. אז לכן יום הכיפורים זה יום שמסוגל להשראת שכינה. יש גם בגמרא כתוב שגם לדורות זה ככה היה. יש סיפור בגמרא, מסכת סוטה, על יוחנן כהן גדול, שהיה בימי הבית השני. תמיד מזכירים אותו, בימת יתיהו בן יוחנן כהן גדול. הוא היה, יוחנן גם היה כהן גדול, והגמרא אומרת שהוא היה בקודש הקודשים, יום כיפור, והוא שומע בת קול לבית קודשי הקודשים שאומר, נצחו טליה ואזלו לאגחה קרבה באנטיוכיה. פירוש רש"י, שפרחי כהונה מבית חשמונאי יצאו למלחמה עם ביום כיפור. מוכר לנו, אה? וההורים שלהם דאגו. דאגו. ההורים שלהם נמצאים בירושלים. הבנים נמצאים באנטיוכיה, בקצה הצפוני של המדינה. והוא, בעבודת היום הכיפורים שלו, שומע קול מבית קודשי הקודשים, למרות שלא הייתה בתקופה ההיא נבואה, שהילדים ניצחו, נצחו טליה, ניצחו הילדים, הכוונה הנערים, הצעירים, שהלכו לעשות קרב באנטיוכיה. וכיוונו את השעה, אמרו, זה בדיוק עכשיו שעת חצות, או שעה אחת אחר חצות, ואחרי כמה שבועות או שבוע עד שהם חזרו, אמרו, ניצחנו ביום הכיפורים. אמרו להם, נכון שזה היה בשעה אחת בצהריים? אמרו לו, כן, איך אתם יודעים? לא הייתם איתנו. לא, כי באותה שעה בדיוק שמע הכהן הגדול בקודש הקודשים, שאומרים לו שהילדים שלנו, הבנים בני חשמונאי, ניצחו את המלחמה הזאת, ניצחו את הקרב הזה. כי זה תמיד מה שקורה בקודש הקודשים, ביום הכיפורים. שורה שם השכינה מדברת עם הכהן הגדול בשביל הלוך להרגיעו ישראל. אותו סיפור יש עם שמעון הצדיק. הגמרא אומרת שכל פעם ששמעון הצדיק היה נכנס לקודש הקודשים, היה נכנס איתו זקן לבוש לבנים. וכל פעם היה נכנס איתו ויוצא איתו. ופעם, שנה אחת, הזקן הזה היה לבוש שחורים, אמר להם שמעון הצדיק שבאותה שנה הוא נפטר לבית עולמו. בקשה הגמרא בירושלמי, איך יכול להיות דבר כזה? כתוב, וכל אדם לא יהיה באוהל מועד, בבואו לכפר בקודש לצאתו. אומרת הגמרא, מה תגיד, זה היה מלאך? אפילו מלאכים לא יכולים להיכנס לקודש הקודשים בזמן שהכהן גדול נכנס. אומרת הגמרא, מי אמר שזה היה בן אדם? אולי הקדוש ברוך הוא בכבודו ועצמו נכנס יחד עם שמעון הצדיק. זאת אומרת, כל פעם שכהן גדול נכנס לקודש הקודשים, הוא זוכה לפגוש שכינה. אותו דבר, יש סיפור על שמעון הצדיק, שוב מעשה בשמעון הצדיק, ששמע בת קול מבית קודשי הקודשים שהוא אומר, בתילת אבידיתא
דאמר שנאה להיטאה לחלה, ונהרג גס כלגס ובטלו גזרותיו, וכתבו אותה שעה וכיוונוה. פירוש, היה אחד ממלכי יוונים, קראו לו גס כלגס, השם שלו מאוד נחמד. גם גס, גם כלגס. שהוא החליט שהוא רוצה להעמיד צלם בהיכל. והוא שלח שליח עם הפסל הענק הזה, מיוון לארץ ישראל. כשהגיע השליח עם הפסל הזה, ענק, כבד, לא היה רכבת אז לסחור אותו. היו צריכים כנראה כמה וכמה חמורים, סוסים, גמלים שיסחבו אותו. וכל אורך הדרך זה מסע כזה, מסע ארוך מיוון עם הפסל הזוי הזה. ובכל מקום שהוא מגיע הפסל הזה, באים היהודים מבקשים מהשליח, מה אתה עושה? הוא אומר, מה אתם רוצים? אני שליח של גס כלגס, הוא החליט. אתם רוצים שזה יימנע? תתפללו לפני הקדוש ברוך הוא. כך אומר להם היווני, השליח היווני. ואז שמעון הצדיק נכנס לקודש הקודשים, מתפלל על העניין הזה, ומת גס כלגס. במקום שהוא נמצא ביוון, הוא בטלו גזרותיו. אומרת הגמרא, כיוונו את השעה שהוא שומע, אותה שעה שהוא... זה יום כיפור, קודש הקודשים. חיבור ישיר לקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים הרבה דוגמאות, מן הסתם, חוץ מהדוגמאות שאמרתי לכם עכשיו, יש עוד הרבה דוגמאות. אנחנו כולנו זוכרים את הסיפור של רבי ישמעאל בן אלישע, שהיה בסוף ימי בית שני. תניה אמר רבי ישמעאל בן אלישע, פעם אחת נכנס לי הקטרקטורת לפני ולפנים, וראיתי הקטרי אל יד אדוני צבאות, שהוא יושב על כסירה מנסה, ואמר לי, ישמעאל בני ברכני, אמרתי לו, יהי רצון לפניך, שיכבשו רחמך את כעסיך, ויגולו רחמך על מידותיך, ותתנהג עם בניך עבודת הרחמים, ותיכנס לי לפנים משורת הדין, ונענה לי בראשו. אז גם הוא, זאת אומרת, גם שמעון הצדיק, גם יוחנן כהן גדול, גם רבי ישמעאל בן אלישע, גם שלמה המלך, גם משה רבנו, גם עם ישראל בחנוכה השנייה שלנו. רק זה יש שאלה גדולה. אם יום כיפור זה תיקון לחנוכת המשכן שהייתה טעות, אז למה עושים אותה כל שנה? לכאורה מספיק פעם אחת. אם זה תיקון לחנוכת המשכן שהייתה בטעות באלף ניסן, שלא כדין, אז פעם אחת תעשה, ושלום. מפני מה עושים אותה כל שנה מחדש? כדי להבין את זה, פעם שמעתי מאבא שאמר, שהסביר, אומר, תדעו לכם, אתם חושבים שבית מקדש נבנה, וזהו. יש פסוק אומר, ותבנה ומהרה, ותגדל כבודו. זאת אומרת, אחרי שהוא נבנה, הוא גודל. איזה גודל? איזה גודל? איך גודל? מה גודל? אז בואו תקשיבו טוב מה כתוב הגמרא. אומרת הגמרא על כך שהמקדש היה גודל, כתוב, הנה. אמר רב זוטרא בר טוביא, אומרת הגמרא, למה נקרא שמו יער הלבנון, על בית המקדש, למה נקרא שמו יער הלבנון? לומר לך, מה יער מלבלב, אף בית המקדש מלבלב. צומח, ויש לו, היה מוציא אלים מלבלבים, אתם חושבים שהיה כשם הקרשים? כל קרש שהיה במקדש היה מלבלב. דוגמה, מתה אהרון. מתה אהרון, נכון? פרח. אז לא רק מתה אהרון פרח, כל העצים שהיו במקדש היו פורחים. לכן קראו שמו יער הלבנון. נו, תגידי את האמת, ככה דימיתם את בית המקדש. דימינו אותו כמו בית, נכון? לא, מלבלב. עוד אומרת הגמרא, דאמר רבי יושעיה, בשעה שבנה שלמה בית המקדש, נטע בו משהו מיוחד, כל מיני מגדים של זהב. והמגדים האלה היו מוציאים פירות בזמניהם.
וכיוון שהרוח מנשבת בהם, היא נושרים פירותיהם, שנאמר, ירעש כלבנון פריו, אפילו עצים מזהב היו צומחים. למה? בית מקדש היה דבר חי, חי, רחם על ציון שהיא בית חיינו, חי. ומהם הייתה פרנסה לכהונה, וכיוון שנכנסו עובדי כוכבים להיכל, יבשו שנאמר פרח לבנון אומלל. ואומרת הגמרא, בעתיד הקדוש ברוך הוא להחזירה לנו שנאמר פרוח תפרח ותגל, אף גילת ורנן, כבוד הלבנון ניתן לה. זאת אומרת, לפני שבא נבוכדנצר והחריב את בית המקדש, מזמן מנשה כבר, כבר אז העצים האלה פספו מלחיות. החיות של בית המקדש נעלמה. יש עוד כמה דוגמאות להמחיש את החיות של בית המקדש. למשל אומרת הגמרא, ש-40 יום, 40 שנה קודם חורבן הבית, היו דלתות ההיכל נפתחות מאליהם. עד שגער בהם רבן יוחנן בן זכאי ואמר להם, מפני מה אתה מבעית את עצמך? יודע אני בך שסופך העתיד להיחרב, וכבר נתנבא לך זכריה בן עידו, פתח לבנון דלתיך ותאכל אש בארזיך. מה, אפשר לדבר עם השערים של המקדש? כן. בית מקדש היה דבר חי, תזכרו את זה. חי. כששלמה רצה להכניס את ה... להיכנס להם למקדש בבית ראשון, ננעלו לו השערים. עד שהוא אמר 24 רננות, כמעט רדפו אחריו לבלוע אותו. אנחנו חושבים שבית מקדש זה דבר דומם. הוא לא דומם, הוא חי. ולא רק שהוא חי, הוא צומח. איך רואים שהוא צומח? אז תשימו לב שהמשכן שהיה במדבר הוא היה קטן. שלמה, כשבונה את הבית הראשון, הרבה יותר גבוה. במקום מנורה אחת, 10 מנורות. במקום שולחן אחד, 10 שולחנות. במקום זוג קרובים, 4 קרובים. הוא גודל. בית שני, יותר מבית ראשון. בית שלישי, יותר מבית שני. זה דבר חי שכל הזמן צומח. אומר הרמב״ם, למה הבית שלישי יותר, בית שני יותר מבית שלישי? לא, הבית השני הוא עוד לא הגיע לגודל של הבית השלישי. חלק מהנבואה של יחזקאל עשו בבית שני, חלק לא עשו. מכיוון שבית המקדש הוא כל הזמן צומח, כל שנה עושים חנוכת המשכן. הוא תבנה ומהרה, הוא תגדל כבודו. אז תזכרו, הדבר המרכזי שיש לנו ביום יום הכיפורים זה השראת שכינה. והחידוש הוא שהשראת השכינה היא זאת שמחפרת, שנאמר לפני השם, תתהרו. כמו שעם ישראל במעמד הר סיני, כתוב, שעם ישראל במעמד הר סיני, ישראל שעמדו על הר סיני, פסקה הזו ומתם. למה? כי הקדוש ברוך הוא כמו מקווה, הוא מתאר, אתה נמצא לפני הקדוש ברוך הוא, אתה נתהר. מקווה ישראל, השם. כל מי שזוכה להתקרב אל השם, יתהר. הרב עליו השלום היה מזכיר ואומר, יש 4 חילוקי כפרה. יש אדם הסחטה עבר על עשה, אז כתוב שעושה תשובה מיד נמחל. עבר על לא תעשה, נגיד הוא אכל אוכל לא כשר, נגיד, אז עושה תשובה, תשובה תולה, ויום הכיפורים מחפר. עבר על קריטות ומיטות בדין, נגיד חילל שבת, אז יסורים מחפרים. תשובה ויום הכיפורים תולים, ויסורים מחפרים. עבר חילול השם, מיטה. אומר הרב, תמיד היה אומר, בשם רבנו יונה, כנחלים ניטאיו כגנות עלי נהר, מה נחלים? מטהרים את האדם מטומאה לטהרה, אף דברי תורה מטהרים את האדם מכל חטאיו. אנחנו עכשיו יושבים ולומדים תורה ביחד, נכון? אז זה הכי מטהר את הבן אדם. הלא כל דבריי כאש נאום השם. כמו אש שהיא מכשירה את הסיר, אפילו בלוע בו כל מיני טרפות שבעולם, האש, היא תשם את האש על הליבון, זה ההכשרה הכי טובה.
אותו דבר התורה, כמו דבריי כאש נאום השם, או כמים, כנחלים נטיו, הם מתארים את האדם. זאת אומרת, כל מה שכתוב בגמרא על ארבעת חילוקי כפרה, זה מנהל לא למד תורה. אבל אם הוא למד תורה, בחסד ואמת יכופר עוון. עצם לימוד התורה, הוא מתאר, כך כותב רבן יונה, והרב היה מביא את זה הרבה פעמים, לומר, דעו לכם, יש מעלת יום הכיפורים, אבל המעלה הגדולה ביותר שיכולה להיות, מה היא? התורה. טיפה יותר לעומק. מתי כהן גדול מחפר על עם ישראל? כתוב שנושא את אבנותיו, אבנות בני ישראל, והוא נכנס לקודש הקודשים, והוא מזה עם הדם הסיר ודם הפר, נכון? ומתוודא. מה יש בקודש הקודשים? לוחות הברית. תורה. אז כל פעם שאנחנו ניגשים לתורה, זה כמו כהן גדול שנכנס לקודש הקודשים, וזה מטהר. רבי יוסף חיים בעל הבן איש חי, הביא דבר מעניין. זאת אומרת, כתוב, אנחנו קוראים בפרשה של יום כיפור, שלוש פעמים את המילים חוקת עולם. למה כתוב שלוש פעמים חוקת עולם? אומר, פשוט, שלא תאמר רק בזמן שהיה בית המקדש, והייתה עבודת הכהן, נכנס לקודש הקודשים, ועזה אחד למעלה ושבע למטה, אז היה מתחפר. אל תאמר כן. אלא חוקת עולם, תמיד. תמיד יום כיפור מחפר. ואמירת סדר העבודה מבחינתנו, זה ונשלמה פרים שפתנו. אני שאלתי פעם את הרב עליו השלום, מה הדבר הכי חשוב ללמוד לקראת יום כיפור? מהסידור, את הוידוי. הרבה לוקחים את הוידוי, מסבירים אותו, מפרטים אותו. אמר לי, לא. הכי חשוב ללמוד את סדר העבודה. סדר העבודה, כי בסופו של דבר, כל תארתם של ישראל תלויה בסדר העבודה. ומה שכותב רבי יוסף חיים, וזה חוקת עולם. כשיש בית מקדש קיים, זה הכי טוב שבעולם. הוא עובד, הוא נכנס מתעמנו לקודש הקודשים. לפני, הוא נכנס, כאילו אנחנו איתו. ולא עוד, אלא כתוב שכשהוא היה אומר את השם המפורש, אז בדרך כלל, היה שומע הכהן את הדיבור של הקדוש ברוך הוא, בעוצמה של מעמד הר סיני, אבל רק בהיכל. בחוץ לא היה שומעים כלום. כך היה בדרך כלל, כך כתוב בגמרא, ברש"י מביא את זה בסוף בעלותך. אבל ביום הכיפורים, היו שומעים ביריחו את השם המפורש. הכהנים והעם הנמצאים בעזרה היו שומעים אותו. אם שומעים אותו ביריחו, איפה לא שומעים אותו? זה ממש כל השם בכוח. כי לא רק הוא נפגש עם הקדוש ברוך הוא. הוא נפגש מטעמנו, אז גם אנחנו נפגשים. לפני השם, תתהרו, כולם נופלים על פניהם, אומרים ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד. כי נוכחות השם הייתה נוכחות מאוד גדולה, מאוד גדולה. וזה העניין של יום הכיפורים, צריך לזכור את זה. אנחנו יום כיפור, עיקר הטהרה של יום כיפור, זה לפני השם תטהר. הייתי הרבי מחב"ד כותב, תשובה יש לה ערך עצום, אבל תשובה יש לה ערך עצום תמיד. כשאדם עושה תשובה, זה כמו מקווה. משלו. זה טהרה שהוא עושה. אבל כנגד זה הקדוש ברוך הוא משפיע עליו רוח טהרה מלמעלה שהיא פי כמה, פי אלפי אלפים. ולכן אומר רבי עקיבא במשנה, אשריכם ישראל, לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם? אביכם שבשמיים שנאמר, כולם זוכרים מקווה ישראל, אבל במשנה כתוב, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. מכל אוטומותיכם ומכל גלוליכם אתאר אתכם. הוא בהמשך ואומר, מקווה ישראל השם ומושיעו בעצם. מה המקווה מתאר את הטבעים? איך יש לכם מתאר את ישראל? אז מקשים עליו על רבי עקיבא, לכאורה, אמרת פסוק הכי מפורש בעולם. וזרקת עליכם מים טהורים. מה הבאת פסוק למקווה ישראל? שזה דרשה, זה לא הפשט, הפשט שם זה תקווה של ישראל.
למה לקחת את הפסוק שאתה מוציא אותו מהפשט שלו? אומרים שהוא בא לומר, יש שני צדדים ביום כיפור. יש צד משמיים, מזרקתי עליכם מים טהורים, ויש צד מצידנו, שאנחנו טובלים במקווה. אתה עושה את שלך, הקדוש ברוך הוא עושה את שלו. אתה הולך לטבול, והקדוש ברוך הוא מזיע עליכם מים טהורים. כך גם מסביר רבן יונה, שיש פסוק אומר, כי ביום הזה יכפר עליכם לתאר אתכם מכל חטאותיכם, לפני השם תתארו. אז הוא אומר, מה פירוש? אומר רבן יונה, הקדוש ברוך הוא מכפר, זה הבטחה. אבל מכל חטאותיכם לפני השם תתארו, זה ציווי. השם ביום הזה מכפר, אז רק מים טהורים. ואתם תעשו את ההשתדלות להיטהר. זה מה שאנחנו עושים ביום כיפור. השם מטהר. ואנחנו משתדלים ומתאמצים. מה אנחנו משתדלים ומתאמצים? אנחנו אומרים בידוי, מתאמצים. והרב עליו השלום היה מורה ואומר, מאוד חשוב, כשאנחנו אומרים בידוי ביום הכיפורים, להתבונן במילים. ואם אדם לא מספיק, לא מספיק. אז הוא היה לרב עצה. הוא אומר, אתה תחלק את הבידוי. בערבית, תגיד חלק. בשחרית, תגיד עוד חלק. בחזרה, תגיד עוד חלק. במוסף, ככה. תחלק אותו לכל התפילות. באופן שכזה, אתה תאמר את כל... עדיף לומר את הוידוי מחולק ובכוונת מכוון, מאשר לומר את הוידוי במרוצה כל פעם את הכל. זה לא העניין. העניין הוא להתבונן במה שאתה אומר. ותחלק אותו. תחלק. העיקר תאמר אותו בכוונה. זה העניין. ככה הייתה עצה של הרב עליו השלום. אבל זה מה שאנחנו עושים משתדלות שלנו. זה הוידוי שאנחנו אומרים, אנחנו מתאמצים ומחפשים דרך, איך אנחנו מתקנים את דרכנו ומתקנים את מעשינו. מצוין. זה כמו המקווה. זה המקווה, זה אנחנו עושים. זה עבודתו של בשר ודם. ויש את ההשתדלות של הקדוש ברוך הוא. וזה הוא שהוא זורק עלינו מים טהורים ומתאר אותם. ולכן רבי עקיבא מביא את שני הפסוקים האלה. גם זרקתי עליכם וגם מקווה ישראל. וגם אנחנו ככה עושים. רק שמה שאנחנו עושים זה פתחו של מחט. מה שהקדוש ברוך הוא עושה זה פתחו של אולם. אז חזרנו ואמרנו שהטהרה, עיקר הטהרה היא כפרה של לפני השם תתארו. וזה מעלה מאוד גדולה של יום הכיפורים. אנחנו רוצים לדבר היום על כמה וכמה הלכות בחצי שעה שנותרה לנו. גם, קודם כל, של אכילה בערב יום כיפור. פעם שאלו את הרב, האם מותר לאדם להשתמש בכל התחליפים האלה של קל צום כזה, צום קל, לא יודע איך קוראים לזה, כל התכשירים האלה שעושים צום קל. מותר או אסור? זה תלוי בשאלה, למה יש מצווה לאכול בערב כיפור? הרי מחר, ערב כיפור, יש מצווה לאכול, נכון? למה יש מצווה לאכול? אז אומרים, משל, יש משל כתוב, למה הדבר דומה? לאבא שמכניס את הבן שלו לניתוח. שיתרפא, הוא לא רוצה שיהיה לו חלילה הרעלה, גידולים, בלגן, נכון? לפני שהוא נכנס לניתוח, הוא נתן לו לאכול טוב, שיתחזק, כדי שיעבור את הניתוח בשלום. ככה הקדוש ברוך הוא, מרוב שהוא אוהב אותנו, מה הוא אומר לנו? אתם צריכים לצום בעשירי, אז תאכלו בתשיעי כדי שיהיה לכם כוח לצום בעשירי בלי שיהיה לכם כאב ראש ולא לכם סחרחורת ולא תצטרכו לשאול שלא את הרב. אז זה מצוות אכילה בתשיעי. מה המצווה לאכול? האם צריך לאכול? יש כתוב שאוכלים שש סעודות. מה יאכל שש סעודות לחם? קשה לפעמים. וזה יכול להיות אכילה גסה. הרב אומר, כל אחד יאכל מה שטוב לו, מה שבריא לו. לא חייב שש סעודות לחם. כן, זה מי שמדרגותו מקובלים גדולים, זה אנחנו לא מדברים. אנחנו אנשים פשוטים. תאכל סעודה אחת עם לחם, שיהיה לך ברכת המזון, שתרוויח את הברכה של ברכת המזון. אבל עיקר
עיקר הזה, תאכל מה שבריא לך, מה שטוב לך, מה שאתה יודע שנותן לך כוח בצום. יש כאלה אומרים, תאכל, תשתה מצלבים, יש כאלה אומרים, תאכל, לא משנה, לא יודע, כל אחד יאכל מה שטוב לו. אבל אין דין מיוחד לאדם לאכול דווקא 6 סעודות לחם. אחת, כן, כדאי. אבל לא את ה... כך כותב התורה לשמה, ועל הבן איש חי, שיש עניין לאכול פת, לפחות ארוחה אחת, כמו שבת, כי זה, כי התורה אומרת, ויש מי שאומר, זה חיוב דאורייתא. צריך מאוד להיזהר, שאדם לא יאכל, באופן שיהיה לו הפרעה בתפילה. כתוב שמי שאוכל אכילה גסה, אז אחר כך מפריע לו, נכון? צריך להיזהר מזה. זאת אומרת, מה זה אכילה גסה? אדם נחנק, לא יכול. זה, אין מצווה, טיפה תאכל, טיפה יותר, זהו, אל תשתגע. לגבי התרופות האלה של הקל על הצום, אם כל המטרה שלך שאוכלים ביום בערב כיפור, היא כדי להקל עלינו, אז מצווה לקחת את כל ה... אבל יש אנשים אחרים אומרים, כתוב, תענו את נפשותיכם, איפה תענו את נפשותיכם? הרי אתה בזכות זה לא מענית... הרב היה אומר, זה לא משנה. בין כך ובין כך, בין אתה לוקח את התרופות, בין אתה לוקח את הצום אתה מרגיש. וזה לא... הם עושים עלינו כסף, זה לבריאות. אבל זה לא כל כך משפיע שאתה לא מרגיש את הצום. אז מדין תענו את נפשותיכם, תמיד יש תענו את נפשותיכם, בין כך ובין כך. היה אומר לפי דעתו, אין בזה שום מניעה. אפשר לקחת אותם. יש, הרב היה פעם מעשה, הרב פעם הגיע לזה בית כנסת, מעשה שהיה, והגיע לביום כיפור, וראה את כולם הולכים נעליים. רק שליח הציבור הולך בלי נעליים. והתחיל לשאול, מה קרה? אמרו לו, קודם, תשמע, אנחנו לא רגילים, זה מנהג כזה, אנחנו יש לנו מנהג אחר. מה זה מנהג אחר? זה מצוות עשה, זה תענו את נפשותיכם, מה זה כתוב בשולחן? זה אין, הלכה בלי חולק. ישב הרב, חשב, מה אני אעשה, איך אני אעשה? בסוף, היה יהודי אחד, אמר, תשמע, יהודי יקר, עשיר, אמר, תשמע, אתה תקנה נעלי בד, הכי משובחות שיש. תשים אותם בכניסה לבית הכנסת. כל אחד ייקח מה שהוא רוצה. ונעשה מנהג כזה, אנשים באים מהבית עם נעליים, ואם בכנסת אתה, תראו את הנעליים כמו כהנים, תלבש נעלי בד, כנס לבית הכנסת, תחזור הביתה עם הנעליים שלך רגילות, והועיל העצה. אנשים אמרו, או, הרב הזה הוא ליברלי. הוא מרשה לנו לבוא עם הנעליים מהבית. מצוין. אנחנו יוצאים מהבית כמו בני אדם, הולכים ברחוב, לא מתביישים, הולכים עם נעלי בד. והנה, מגיע לי בכנסת, מחליפים, אחר כך חשבון הברון גם כן, מה אכפת לנו. אבל כמו שאתם מבינים, דבר הזה החזיק מעמד, שנה, שנתיים, אחרי שנתיים כל אחד קנה לעצמו את הנעליים עם העמידה המיוחדת שלו, עם הצבע המיוחד שהוא אוהב אותו, תבוא עליהם ברכה. מספרים, היהודי אחד, פחח, היה צדיק גמור. הרב היה אומר אליו, למדבב צדיקים. הוא פעם אחת הגיע לאיזה מקום, וראה אנשים ככה, לא כל כך שומרים מצוות, שם שבת. אמר, איך אני אמשוך אותם? אמר, הוא היה בקיא בלספר סיפורים. אמר להם, תבואו לשמוע סיפורים. אמרו לו, תשמע, אנחנו נבוא לשמוע סיפורים, אבל העונג שלנו לשמוע סיפורים, זה עם סיגריה בפה. אמר, תעשו מה שאתם רוצים. בקיצור, אנשים באו, כל אחד עם החבילת סיגרות שהוא אוהב, מהשניים, והוא מספר להם סיפורים בשבת, סיפורי צדיקים, הם מבסוטים, גם סיפור נחמד, גם הוא ידע לספר בטוב טעם, וגם אפשר להישן לרב ליברלי, מה אפשר? אחרי כמה שבתות, הוא אומר להם, תקשיבו, אני לא אומר לכם, תעשנו לא תעשנו, אבל בשמה לחבות את הסיגריה? גמרת להישן, אתה לא חייב לחבות, חיבוי זה מלאכה דאורייתא. תשאיר את הסיגריה ככה, תכבה לבד. אמרו, אתה יודע מה? בשבילך כבוד הרב, אנחנו מוכנים את זה לעשות. רב ליברלי, הוא לא אמר לו להפסיק להשן, רק הוא אומר, אל תחבא, תומך אכפת לי לחבא. לא אכבא. השאירו את הסיגריה ככה, נכבטה לבד. כמו שאתם יודעים, מצווה גוררת מצווה.
ובסוף אף אחד לא ישן, לא בבית, לא בבית כנסת, לא בשום מקום. זה היה גאונות, גאונות הצדיקים האלה, ידעו איך להוביל את האנשים ככה בדרך חכמה. ככה הרב היה עושה זה, אני ראיתי את הסיפור הזה, איך עשה אותו. אבל באמת, צריך לדעת, זה מצווה חשובה, וגם ילדים, גם ילדים שלא צמים, כן? כי לא רוצים לסכן אותם, ואין מצווה לסכן אותם, ולא צריך לסכן אותם חלילה. במיוחד אם לפני גיל 9, אסור להם לצום. זה לא המצווה שהם עושים, שהם מתאמצים וצמים. אסור להם לצום. מה, הקדוש ברוך הוא לא רוצים שתצום אותם. מה, אתה צם בשביל, מה? תאכל. מגיל 9, שעות. מגיל 12, תצום. אבל לא לסכן. אבל בנעליים, מי קטנותו? מי רגע שהוא קטן? גם נעליים, גם רחצה. אני צריך לדעת, אסור להתרחץ. מה אסור להתרחץ? אתה קם בבוקר, לא עושים את פלט ידיים על כל היד. רק עד פרקי עצמאותיו. אדם יוצא מנוחיות, לא נותן ידיים. וגם ילד. אלא אם כן, אני אתלך לך בבוא, זה משהו אחר. או אתלך לך במשהו, לא, זה בסדר. או יש כאלה סמים, בסמים. אסור. לשים על הגוף מים של בסמים, אסור. שיחה, שיחה אסורה ביום כיפור. רחיצה אסורה, גם ילדים אסור. נעילת סנדל אסור, כמו גם ילדים אסור נעילת סנדל. זה הדברים שצריך לשים עליהם לב ביום הכיפורים. יש עוד הלכה שהרב הזכיר אותה. אנחנו ביום כיפור מתנהלים חיצונית כמו שבת. לובשים בגדי שבת, אפילו אנחנו מדליקים נרות כמו שבת, למרות שלא אוכלים, אבל זה כבוד הבית, וגם מברכים עליהם. למרות שבהלכה יש בזה מחלוקת, אנחנו ככה נוהגים, הלכה למעשה, ולא עוד, אלא גם עורכים את השולחן, לא שמים לחם, אבל שמים הפה, סדרים אותו, כשהבית נראה, למה? מכיוון שכמו שאמרנו בתחילה, שכינה שורה ביום כיפור. שכינה שורה בבית כנסת, שכינה שורה בבית, שכינה שורה על האדם, שכינה שורה. והשכינה, עצם הנוכחות של השכינה, היא גורמת לאדם הרבה טהרה, הרבה קדושה. אתה רואה את זה. גם אנשים שכל השנה כולה לא שומרים כל כך את המצוות, יום כיפור מגיע, פתאום אתה רואה אותם אנשים אחרים. איך? מה קרה? מה קרה? שכינה שורה. הייתי אתמול באיזה בית כנסת חדש, פתחו אותו ברמת אביב. אז כשהתחילו לבנות אותו, באו כל מיני עמותות, אמרו, מי צריך? רמת אביב בית כנסת, מה פתאום? בואו, כולם חילונים, אה? בשביל מה? היה שם איזה אחד צדיק אחד. מסר נפש על העניין, אסף כספים, עשרות מיליונים, בנה משהו מפואר שבמפוארים. יפה, תענוג לראות אותו. אמרו לו, מי יבוא? פתח אותו בראש השנה, באו 800. אתמול פגשתי אותו, אומר, תשמע, כמו שאני מריח את העניין, יום כיפור יבוא 3,000. איפה אני אשים אותה? צודק. הנשמות של עם ישראל הם תאורות. כשיש השראת שכינה, וואו, מה קורה להם? וזה לא רק אז כשהיה מקדש, אלא גם היום, חוקת עולם. גם היום. חוקת עולם לדורותיכם בכל מושבותיכם. נכון, זו לא אותה מדרגה. ואנחנו לא מסתפקים במדרגה של היום ואומרים, יש, אז לא. זה מה שיש היום, זה הקדמה מכין את ליבנו. אבל המטרה, אבל זה כבר קיים היום, אתה רואה את זה. אגב, זה הפירוש של מה שאנחנו אומרים בעשרת ימי תשובה, המלך המשפט. יש שואלים, מה זה המלך המשפט? המלך הקדוש, מובן, המלך הגדול, האל הגדול, מובן, שם ותואר. אבל מה זה המלך המשפט? צריך את המלך השופט. מה זה המלך המשפט? שאלה. שמעתי פעם אומרים, יש מציאות לפעמים שעצם נוכחות המלך, גם בלי שהוא פותח את הפה,
זה כבר גורם משפט. אנשים נוהגים כדין. הנה דוגמה שלנו של יום כיפור. יום כיפור לא צריך שוטרים שיסתובבו יגידו לך פה מותר, פה אסור. עצם זה ששורה שכינה, פתאום כולם למדבר צדיקים. ברוך השם. אתם כולכם זוכרים מה שהרב עליו ושלום הרב אליהו היה רגיל לומר, שמי שמגיע לכותל ולא רואה את השכינה צריך רופא עיניים כנראה. אז אנחנו ביום חמישי שעבר היינו בכותל, עשינו סליחות, בטח הרבה היו פה, היו. זה היה פלא גדול לראות את זה. עשרות אלפים. אולי יותר מ-100,000. מלא אנשים. ולפי הכיפות שיש להם על הראש, אתה רואה שזה לא אנשים שרגילים עם כיפות. זה כזה כיפות לבנות יפות כאלה. עם הקו של הגיוץ. ואתה רואה אותם מתפללים, אתה אומר, אלה, איזה דבקות, איזה אהבת השם, איזה יראת שמיים, איזה... איך זה? זה המלך המשפט. כשאתה מגיע למקום שיש בו שכינה, עצם זה שאתה מגיע לשם, כבר אתה מתנהג אחרת. כבר אתה מתעורר לאהבת השם. לא צריכים לשפוט אותך. מישהו אמר לי פעם, משל, לא כל כך יפה, אבל נחמד. הוא אומר, למה הדבר דומה? אדם נוסע בכביש, מהירות קצת מעל המותר. כן? פתאום הוא רואה את שקלקה. רומז אומר לו, יש פה, פתאום הוא מת. מה אתה מת? לא קיבלת דוח, לא תפסו אותך, לא הזהירו אותך. אומר לו, אני רואה פה את המשטרה, נציג המלכות. אני כבר נוהג כדין. כן? לפעמים סתם איזה עמודים שקלקה. אבל ככה זה. לפעמים יש מצב שעצם העובדה שיש נציגות למלכות, זה כבר משפט. ככה זה במלכות הדערה, נכון? ככה זה גם מלכות הדרכיה. הגמרא אומרת, מלכות הדערה כמלכות הדרכיה. גם מלכות הדרכיה. עצם שאתה מגיע ויש השראת שכינה, כולם נוהגים על פי הדין, לא צריכים אפילו לשפוט אותם. עצם המלכות יהיה המשפט. כך גם יהיה לעתיד לבוא. לעתיד לבוא, איך השם הולך לכל העולם, ומי שוטרים, הר כגיגית, אנחנו אומרים בתפילה, מלוך על כל העולם כולו, איך? וירא כל העם את כבוד השם. כל העולם רואה את כבוד השם, ומתה הוא אלוקים. שורה שכינה, אז לא רק אנחנו באים ומשתחווים ונופלים על פנינו, אלא כל העולם כולו זונח את השטויות שלו וקורא המשתחווה. ונערו אליו כל הגויים. זה פירוש המלך המשפט. שהמלכות עצמה היא המשפט. כי אנחנו ביום כיפור מתבוננים לחוש את השראת השכינה. זה כל העיקר. ממילא כבר כל התארה, כל התיקון, כל הוידוי, כל הדברים האחרים הם חשובים. בגלל השראת השכינה, אנחנו מדליקים נרות. בגלל השראת השכינה, מדליקים נרות לבית כנסת, פעם היום מדליקים נרות, היום ברוך השם יש חשמלי. בגלל השראת השכינה, אנחנו פורסים הפעל השולחן, מנקים את הבית. שהבית יהיה ראוי להשראת שכינה, כמובן. אנחנו גם כדי שתהיה השראת שכינה, אנחנו מקשים מכילה אחד מהשני, מיישרים את הכל. אין השכינה שורה, אלא במקום שיש ברכה, אנחנו צריכים כדי שתישרה שכינה, כמו ירושלים, יש שחוברה לה יחדיו, היא זאת שגורם את השרת השכינה, וזה הזמן שאנחנו, בגללו, אחד הסיבות, שבגללם אנחנו מבקשים מכילה זה מזה בערב כיפור. כי יש באמת שאלה, למה אנחנו מבקשים מכילה בערב כיפור? הרי זה כל השנה נכון. אלא מה? כתוב שהעבירות שבן אדם למקום עם הכיפורים מחפר, עבירות שבן אדם חברו, אין עם הכיפורים מחפר. בסדר, לא מחפר. אתה תבקש בסוכות. תבקש בפסח, בחנוכה. מה דווקא היום? אז יש פירוש אחד, הייתי תקף אחרי, מביא אותו, ודוחה אותו. הוא אומר, אם אדם לא תיקן מצוות שבאדם לחברו,
גם מצוות שבידיים למקום יום הכיפור לא מכפר. אם ככה זה בלגן. אם אדם לא תיקן, אז מה, כל יום כיפור לא שווה? חס ושלום. אז הוא דוחה אותו, אומר לא נכון. אבל עדיין, מקרין אחד על השני, לכן אנחנו משתדלים לתקן גם אדם לחברו, ומאוד חשוב שזה יהיה בלב שלם, ואפילו לא בלב שלם. גם שווה. גם שווה. למה? אז זה מוריד את הכעס ב-50%. היה שווה? הורדת ב-50%. זה, לא שזה הכי טוב. גם אם אתה מוריד את הכעס קצת, יש מישהו שזה שנים רב איתו. תרים לו טלפון, סלח לו הודעה. הכי טוב, תיפגש איתו. לא הצלחת. גם, מה, גם הדבר, גם הזה, גם הפסקת אש זה משהו. זה חשוב, זה תהליך. שנה הבאה יהיו עוד קירוב לבבות, אולי בסוכות יהיו יותר קירוב לבבות, בחנוכה יהיו קירוב, אבל תתחיל. זה זמן. זה הזמן ליישב את כל ההידורים. בגמרא כתוב, על חכם אחד קראו לו רב. רב המפורסם, רב ישמעאל, רב. שאיזה קצב אחד פגע בו. למה פגע בו? זה מצוי. מצוי שבעלי העסקים שצריכים הכשר, לפעמים הם רואים מול העיניים את, את הכסף. ולא... והם קשה להם. הביאו שור הבר, שחטו אותו, יצא טרף, עצבנים, כללים לפעמים. קיצור, היה איזה קצב אחד שביזה את רב. הגיע יום כיפור, הוא לא בא לבקש סליחה. אומר רב, מה זה? אני לא כועס עליו. צעק, צעק, כפרת הבנות. אבל הוא צריך לבקש סליחה. אולי הוא שכח, אולי הוא עסוק, אולי פה, אולי שם. אומרת הגמרא, אמר רב, אני אסדר את זה ככה שהוא יבקש ממני סליחה. הוא לא איך? אמר, אני אעבור שם בשוק הקצבים, יראה אותי, בטח ירוץ אחריי יבקש סליחה. אומרת הגמרא, זה היה רב שהיה צדיק, חשב שזה מה שיקרה, אבל הקצב היה אחרת. כשהוא הולך לבקש סליחה, אז מישהו פוגש אותו. שואל אותו, איפה אתה הולך? מה לך בסוג הקצבים, רב? הוא אומר, כך וכך הסיפור. אמר, אתה רב, יש לך יותר מדי עין טובה. הסיפור הוא הפוך. באמת רב עובר על הקצב, והקצב רואה אותו, ובמקום לבקש סליחה, הוא מוסיף חטא על פשע. אומרת הגמרא, באותה שעה הקצב היקה את העצם, אף חתיכת עצם, פגעה בו והרגה אותו. יש לך הזדמנות לבקש סליחה. זה הזמן. לא רק שיש לך הזדמנות, רב מגיע אליך שתבקש ממנו סליחה. מה יותר מזה? ואתה מתעקש ככה להתבצר במקום שלך? האדם לא יתבצר. האדם לא יתבצר. יחפש דרך להפשיר, גם אם הוא צודק, כמו רב, גם אתה צודק. הווה קבל וקיים, זה עבודה חשובה, לא קלה בכלל, אבל אם אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שימחה לנו, אז צריכים איזושהי השתדלות, לא? אז זה הדבר החשוב. יש מצוות עשה מן התורה, שנקראת תוספת יום כיפור. מה זה תוספת יום כיפור? אתה לא יכול לקבל יום כיפור כמו תשעה באב, בדיוק בשקיעה. צריך תוספת הניכרת. אז בשבת אנחנו מוסיפים בירופליים 40 דקות, תל אביב 20 דקות, חיפה 30 דקות, כל עיר לפי מה שנוהגים בה. וגם ביום כיפור אנחנו צריכים לדעת שצריכים להוסיף, וזה חשוב לכמה סיבות. גם אדם נכנס ליום כיפור בנחת, וגם התרת נדרים שאנחנו עושים לך, וכל נדרה, עדיף שתהיה קודם השקיעה. לא תמיד עושים את זה. אבל מה שחשוב זה, התלית שאתה לובש, אתה יכול לברך עליה, רק אם זה לפני השקיעה, אם זה אחרי השקיעה, לאו זמן ציצית. ועוד חשוב,
חשוב שאדם יקבל על עצמו את תענית יום הכיפורים לפני השקיעה. איך מקבלים? אז אישה שמדליקה נרות, בזה היא מקבלת עליה את יום הכיפורים. מאותה שעה אסור לה כבר יותר לאכול. אדם יכול להגיד, אני מקבל על עצמי, זה גם עובד. אבל בדרך כלל, רוב הציבור מקבל על עצמו את תענית יום כיפור, או בלכה אלית השוקתי, שזה הפיוט שהוא מסמל את כניסת יום הכיפורים, או שהוא אומר, או שיש לשם ייחוד, שאומרים אותו. כל אחד, אבל צריך אדם לדעת, תוספת יום כיפור דאורייתא. אדם צריך להשתדל בסיפור הזה, וזה חשוב. חשוב להזכיר את הלכות חולה, מניקה, מעוברת. סיפור היה פעם הרב. היה איזה חולה אחד, שהיה בבית חולים, ולא רצה לאכול יום כיפור. אמרו לרב, הרב הלך אליו, ואמר לו, תשמע, אתה, אני יודע שאני אגיד לך לצום, לא תצום, אבל אתה תגרום לי עוגמת נפש. אמרו לו, למה? אומר, אתה לא תצום, ותהיה חולה של סכנה, והרוצה לשאול אותי, ואני צריך ביום זה יום כיפור, מנסה תפילה להפסיק, ולפסוק לך את ההלכה, אתה רוצה לסבך אותי ביום כיפור? עכשיו אני מוכן לתוכה. אמר, אם זה לא לפגוע בך הרב, אני מוכן לקבל. טוב, בקיצור, צריך לדעת שיש כמה וכמה דברים חשובים שאנחנו צריכים לעשות, ויש הלכות שיעורים, וחשוב מאוד שמי שיש לו אישה מעוברת בבית, או אישה מניקה בבית, לשים לב לזה. הרב היה אומר, לגבי מנקת, הוא אמר את זה לפני שהיה הסיפור של, שהתגלה הסיפור של הרמדה, אתם זוכרים? רמדיה. רמדיה שהכינו תחליף אוכל, היה חסר שם איזה ויטמין אחד וזה יצר נזקים. הרב אמר את זה לפני, הוא אומר, אין כמו החלב של אמא. כל התחליפים שיש, מטרנה כזה וסימילה כפה ושם, זה נחמד וטוב, אבל זה לא כמו החלב של אמא. וילד שאין לו את החלב של אמא, ואתה נותן לו, והאישה שבגלל שהיא תפסיק עכשיו לתצום, תפסיק להעניק, ותצטרך לתת לו חלב אחר, אתה גורם נזק לילד. זה מחסיר לו, אתה נותן לו דברים ש... אז נכון, הוסיפו ברמדיה את החומר הזה, ועכשיו זה בסדר. אבל מי אמר לך שאין שלא חסר חומרים אחרים? הרי אף פעם לא יגיעו לרמה של החלב של אמא. הם אף פעם לא יגיעו לרמה הזאת. לכן, אם אין לתינוק מה לאכול, אז היא מנקת, תאכל לשיעורים. והרב היה אומר, אל תחכי לרגע שכבר אין, ותתחיל לאכול. עד שיבוא החלב, יבוא... את רואה שזה כבר הולך לקראת? כבר אז תתחילי. ומה זה שיעורים? שיעורים זה גם אכילה וגם שתייה. היא לא חייבת לאכול ולשתות. אם מספיק לשתייה, תשתה. לא חייבת לשתות מים, יכולה לשתות מיץ ענבים, יכולה לשתות משהו אחר שמזין אותה. מרק, לא משנה מה. ומה זה השיעורים? אז השיעורים זה, לכתחילה, כל 9 דקות, לאכול, לשתות מלוא לגמיו. מה זה מלוא לגמיו? לא שנייה לחיים, לחי אחת. אז אפשר למדוד, כי אני קטן לפי קטנו, וגדול לפי גודלו. מקובל לומר שזה בדרך כלל 40 סיסי, אבל הרב היה אומר, לכתחילה, אנחנו משתמשים ב-25, אם זה לא מספיק, עד 40 סיסי אפשר. זה אמרנו מנקת, גם מעוברת. מעוברת לא לוקחת סיכון. מה פה זה לוקחת סיכון? אם בריאה והכל בסדר, יכולה לעצום, הכל בסדר. אבל אם יש לה היסטוריה של סיכון, או שיש תנועות לא... רגילות, או שיש שכר חורת, או כל מיני דברים מהסוג הזה, במקרים האלה לא לוקחים סיכון. אותו דבר לגבי חולה. מה זה חולה? חולה הכוונה שאם לא יכול, אם לא יוכל ימות, זה לא נקרא חולה. חולה הכוונה, אם לא יוכל, יחלש. אם לא יוכל, יתדרדר מצבו. זה כשלעצמו נקרא
חולה שצריכים צריך לאכול. אז כמו שאמרתי, כתחילה מאכילים אותו לשיעורים, אם הוא לא, אם זה לא מספיק, אוכל כרגיל. אנחנו נעצור כאן, אנחנו המשך ההלכות, אתם יכולים לראות בתוך בתוך הסידור של הרב, גם כמה זה שיעורים, גם כל הדברים האחרים. יש פה כמה הודעות חשובות. כן, ברשות הציבור, ברשות הרב, רק לפני שנעשה, מיד הרב יעשה התרת נדרים. לפי התרת נדרים, כמה הודעות חשובות לקראת השנה החדשה. בעזרת השם, הלילה בחצות לילה, סליחות עם הרב בצפת, במעיין הרדום, רחבת המעיין הרדום, הציבור מוזמן. בחול המועד סוכות, בעזרת השם, נעשה תפילת הלל גדולה עם כל עם ישראל בבית המקדש. אם חס ושלום הוא לא ייבנה, אז ננסה להתכונן לזה על ידי תפילות שמחות וגדולות עם הרב בכמה מקומות בארץ. בעזרת השם השנה נערכו גם בכל המקומות, בכל המוקדים שנעשות התפילות, לקלוט כמות גדולה הרבה יותר של אנשים, על מנת שלא יגיעו אנשים וישארו בחוץ. כל עם ישראל מוזמן, התפילות יתקיימו בעזרת השם הלל בשמחת חג עם כלי נגינה בחול המועד סוכות, ביום שלישי א' חול המועד בצפת בבית כנסת אבואב, ביום רביעי בית חול המועד בחברון במערת המכפלה מחוץ למערה על מנת לאפשר לכולם להגיע, וביום חמישי ג' חול המועד בירושלים בכותל הדרומי מרכז דוידסון. תפילת שחרית תתחיל בשעה 6, ההלל משוער באזור השעה 6:50. הציבור מוזמן לבוא עם כלי נגינה, עם לב פתוח, עם מחזורים, עם ארבעת המינים. שיהיה לכולם שנה טובה וחג שמח. התרת נדרים. התרת נדרים זה גם לגברים, גם לנשים. מה? עמוד קוף יוטט, 119. לא. קוף יוטט. זה ארוך. מי שלא עשה. לא חובה, מי שעשה, עשה, מי שלא עשה. זה כולל גם וגם. אתם רוצים את ההתללות? בבקשה. איזה עמוד? עמוד 111. עמוד בחוברת 111. קוף י' א'. טוב. מה? כולם יחד. שימון הרבותינו, אנחנו מבקשים, שואלים מבקשים אתרה מן הקדוש ברוך הוא, מן תורתנו הקדושה, מבית דין של מעלה ומבית דין של מטה, ממעלתכם, שתירו לנו, נפשנו, נשנו, לבננו, לכל אנשי ביתנו, ולכל הנביאים אלינו, כל מיני נדרים שנדרנו על עצמנו ועל אחרים, כל מיני לשון נדר, וכל מיני נזירות ואיסורים שעשינו על עצמנו, או על אחרים בכל לשון שיהיה, וכל הסכמות שהסכמנו על עצמנו, או הסכמנו אפילו במחשבה, לעשות איזה מצווה בכל צעד ואופן שיהיה, מנהגים שנהגנו את עצמנו לעשות איזה מצווה או פרישות או סייגים וגדרים, או חומרות, מדרי זירוזים בכל צעד ואופן שיהיה, ונהגנו הדבר הזה שלוש פעמים עוד יותר, ולא פירשנו שיהיה בלי נדר, וכל מיני שבועות שנשמענו בכל לשון שיהיה על עצמנו או על אחרים, בכל צעד ואופן שיהיה, וגם הרי מבקשים מעטכם להתיר לנו כל בני ביתנו, כל מיני עלות, שמטות, חרמים, ארורים, נידועים, נזיפות וכינויים, וכל מיני כללות שקיימנו את עצמנו ואת אחרים או אחרים שקיימנו אותנו בין בהקיץ ובין בחלום, ובפרט אם עברנו אותם 24 דברים שבדים מנדים אליהם על כולם או על מקצתם, או אפילו על אחד מהם, או שעברנו על שום דבר שחייבים עליו שום כללה, או שום גזרה רעה, וכל מיני חלומות רעים שחלמנו על עצמנו או על אחרים, או אחרים שחלמו עלינו רעה, וכל מיני פתרונות רעים, על החלומות שפתרנו לעצמנו על אחרים, או אחרים פתרו רעה עלינו, וכל מיני מסירת דין שמסרנו על עצמנו על אחרים או אחרים מסרו עלינו, וכל מיני פתחון פה לרעה שפתחנו פינו על עצמנו על אחרים או אחרים שפתחו פי המרעה עלינו, וכל מיני גזרות קשות ורעות, וכל מיני עין הרע, וכל מיני מחשבות זרות ואירועים רעים, וכל מיני גאווה וכעס הקפדנות וקנאה ושנאה ותחרות, וכל מיני הזכרת השם לבטלה, וכל מיני דברים אסורים שיצרו מפינו על הכל, הרי אנחנו מתחרטים עליהם חרטה גמורה ומבטלים אותם ביטול גמור, ואנחנו טועים, מתחרטים לך שלום על המצוות ומעשים טובים שעשינו וקיימנו, או שקיבלנו או שנהגנו, אלא הרי אנחנו מתחרטים על שקיבלנו העניינים ההם,
בחיוב נדר או שבועה, ואנחנו נראים נפשנו שלא נקשה לך שלום בערבו נדרים ושבועות, ומקבלים עלינו שוב ותשובה שלמה, ומעטה אנחנו מבקשים אתכם מעטילנו עליהם מטרה גמורה. להשם עתיר, ברשות קודש הבריחו ושכינתה, עובדן של מעלה, עובדן של מטה, ברשות תורתנו הקדושה, ברשות סנדרין גדולה, ברשות סנדרין קטנה, מותרים יהיו כל כללות, עלות, שמטות וחרמים, וארורים, ונדועים, ונזיפות, וביטויים, וכינויים, וכל דברים רעים, וכל חלומות רעים, פתרונות רעים, וסירת דין, פתחון פלא רע, וכל מיני דברים אסורים, וכל מיני גזרות, תקופות ורעות, וכל מיני עין הרע, וכל מחשבות זרות ואורים רעים, וכל מיני גאווה, וכעס, וקטנות, וקנאה, ושנאה ותחרות, וכל מיני נדרים, ושבועות, ונזירות, ואיסורים, וקבלות, ומנהגים, שיושמו עליכם, או על שום אחד, מנבטכם, וכן כללות שקהילו אתכם אחרים, או שקללתם את עצמכם, או שקללתם את אחרים, בין בשוגג, בין במזיד, בין בכעס, בין ברצון, בין בכוונה, בין שלא בכוונה, בין בחלום, בין בעקיס, בכל אופן שיהיה, או שנתחייבתם שום כללה, או ארור, או חרם, או נידוי, או גזיפה, או שום גזרה רעה, באיזה צד ואופן שיהיה, על הכל, מעתה ומעכשיו, אנחנו מתירים, מבטלים עליכם את הכל, ברשות קודש הבריחו, ושכינתה, בדין, פמל של מטה, פמל של מעלה, פמל של מטה. מותרים לכם, מותרים לכם, מותרים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, שרויים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם, מחולים לכם. אין כאן כללות, אין כאן עלות, אין כאן שמטות, אין כאן ערורים, אין כאן חרמים, אין כאן נדועים, אין כאן נזיפות. אין כאן ביטויים, אין כאן דברים רעים, אין כאן חלומות רעים, אין כאן פתרונות רעים, אין כאן מסירת דין, אין כאן פתחון פלא רעה. אין כאן מחשבות זרות ואירועים רעים, אין כאן גזרות קשות ורעות, אין כאן עין הרד אנשים, אין כאן עין הרד אנשים. אין כאן עין הרד השונאים ודואבים, אין כאן דברים אסורים, אין כאן קבלות, אין כאן מנהגים, כולם יהיו בטלים ובטלים, חשובים כחסר נשבר, בכל דבר שבו ממש, ביטיל ושביקין, לא שרים ולא קיימין, וכל מיני עין הרד יוסרו מעל כל ישראל ומעליכם ובתיכם, וישלוחו מצוות ים ככתוב, ולא ידבק בידך מאומן אחר, אם למען ישוב אדוני מחרון הפרו, ותנחה רחמים ורחמך, וירבך כאשר נשבע לאבותיך, אנא אדוני, יתמלא ברחמים, ויכבשו רחמך את כעסיך, ויגלו רחמך מדינותיך, ויתמתקו הדינים מעל עמך ישראל מעלינו. הוא זכור לנו הקדותו שיצחק הבינו עליו בשלום, כאילו אפרו צבור מונח גבי המזבח, והבית באפרו להציינו לנו כל ישראל מכל רע. וכשם אתם מסכימים ומתירים לכם בדין שלמטה, כך יסכימים ומתירים לכם בדין שלמעלה, וכל הקהלות וכל חלומות רעים וכל פתרונות רעים וכל מסירת דין וכל פתחון פלא רע וכל מיני גזרות קשות ורעות וכל מיני דברים אסורים וכל מחשבות רזורות ואירועים רעים, כולם יתהפכו לכם לטובה ולברכה, ככתוב, ולא אהבה אדוני אליך לשמוע אל בלעם, ויהפוך אדוני אליך לך את הכללה לברכה, כי אהבך אדוני אלוהיך, וכתיב, אתם הדבקים אדוני אלוהיכם, חיים כולכם היום. עשה למען שמך, עשה למען ימינך, עשה למען תורתך, עשה למען קדושתך, להביא רצון עם רפי וגוני בלפניך, אדוני צורי וגלי, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. הרי אנחנו מוסרים הודעה לפני הקדוש ברוך הוא, לפני בדין שלמעלה, בדין לפני שלמטה, לפניכם, ומבטלים מעתה ועד עולם, כל מיני קבלה, ואם נקבל עלינו, מנדרים ושבועות ונזירות ואיסורים וכונמות וחרמות והסכמות וקבלות שבלב בכל שלום ובכל לשון בכל צד באופן שיהיה בין בעקיס בין בחלום ובין בגדרי קבלה תענית חוץ מגדרי קבלה תענית אם נקבל ותנאי מודעה זו יהיה קיים עד עולם ולא יתבטל בשום צד באופן שיהיה בואו נשכח תנאי מודעה זו מן דור עוד או נשבע עוד ולא נזכור תנאי מודעה זו תוך ידי דיבור או לגנר או שבועה או בשביל שאנחנו זוכרים בתנאי מודעה זו ונחזור לנדור או להישבע מחמת איזו סיבה שתהיה בין בין אונס ובין רצון, בין בכוונה ובין שלא כוונה, בין בכל לשון, בין לישון נדרים ושבועות ונזירות או איסורים, או כונמות, או חרמות, או הסכמות, או קבלה בלב. בכל צעד באופן שיהיה, הרי אנחנו מבטלים אותם, ביטול גמור ומתנים עליהם, שיהיו כולם בטלים ומבוטלים, לשרירים ולקיימים, ולא יהיו חלים כלל, והרי אנחנו מבטלים, מגלים דעתנו שאין לנו חפץ בהם ולא בקיומם, כי אם בתנאי מודעה זו שלא תתבטל לעולם, ועוד. אנחנו מוסרים מודעה לפניכם בכל ליבנו ובכל נפשנו, והרי אנחנו מבטלים מעתה ועד עולם כל מין מעשה של איסור אם נעשה השלום, וכל כל מין דיבור של איסור, אשר יצא מפינו השלום, מהמעשים והדיבורים האסורים מדאורייתא מדרבנן, או מדברי קבלה או מדברי סופרים, וגם כל מיני מחשבות זרות והרהורים רעים, וגם כל מיני גאווה וכעס וקפדנות וקנאה ושנאה ותחרות, וחמדה ותאווה ונקימה ונטירה וכל מיני ראייה ושמיעה וריח וכל רומיזה אסורים. אם נעשה או נדבר או נחשוב אותם לך שלום, בין באונס, בין ברצון, בין בשוגג, בין מזיד, בין בכעס, בין בכוונה, בין שלום בכוונה, בין בחלום בין מהקיץ מהאתר, אנחנו מחרטים עליהם ומתנים עליהם שיהיו כולם בטלים ובוטלים מעיקרם, ולא יהיו חלין כלל ועיקר ובחולון,
תחרת נבון מעטבת עולם, ועוד אנחנו עושים מדעה לפניכם רבותינו, שכל מחשבה רעה ואירו רעה ואירו את הדיבור בימי עלי בערב בין המוחנו. ובפרט את התפילה ואת תלמוד תורה באיזה צד באופן שאינו לכבוד ברצון הבורא יתברך, מעכשיו אנחנו מבטלים אותם מחשבות ואירועים רעים ואירו את הדיבור בשם רצון הבורא קדוקות שברוך הוא שכינתה. ביטול גמור כי אחרי שאתה נשבע בכל מכל שכן מדבר את הדיבור רע ואסור, מעכשיו יהיה הכל ביטולים ומבטלים. ועתה אנחנו והרים מפרשים בארת תה, ואנחנו מגלים דעתנו ובטלנו בכל ליבנו ובכל קיר אצלנו ומאוויינו וכוונתנו לעבוד את בורנו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק וישראל, עבודה שלמה, עבודה תמה, במחשבה ודיבור ומעשה, ביראה ואהבה ושמחה, כדעת מה לעשות, וכל מחשבה ודיבור ומעשה שאני מכיר רצונו יתברך. מעכשיו, בטלים ובטלים, כן, מצד ישר רע והכל הבל, באופן שכל עבודתנו בבורא יתברך, מחשבה ודיבור ומעשה, הכל לעשות, נחתוח לפניו, דווקא בלוי שום פנייה כלל ועיקר. והכל אל שם יחוד קודשי ברוך הוא שכינתם בתחילו ורחימו, ורחימו ותחילו, לייחד שם יהוד ה' באותיות ובאותיות ביחודה שלים שם כל ישראל, דעת רבי שמעון בר יוחאי, ורבי אלעזר בנו, דעת רבי יצחק ליאורי אשכנזי, המקום ברחמה ורחסיון על דבר כבוד שמו, מעתה ועד עולם, יהיו לרצון עם רפי וגוני בלפניך, אדוני צורי וגואלי. ברשות קודשי ברוך הוא שכינתם וקיבלנו מסירת המודעה הזאת אשר עושתם גופכם, נפשכם, רוחכם, נשמתכם, לעילת כל העילות, סיבת כל הסיבות. בכל מה שתעשו מהיום נגד סבירת המודעה הזו, אין במעשה, אין בדיבור, אין מחשבה, הרי אנחנו מטלים אותה מעשה או הדיבור המחשבה ברשות קודשי ברוך הוא שכינתם, ולא יעשו בכם שום רוב לכלל, תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות, שנה טובה מתוקה, לכם לבני בתיכם, לילדים שלכם, להורים שלכם, לכל עם ישראל, יגזור עליכם רק גזרות טובות, יבטלו כל הגזרות הרעות, מעלינו ומעל כל ישראל, לכן הוא שנה טובה ומתוקה. רק נתקן את ההודעה של קודם, התפילות התקיימו בחול המועד בעזרת השם, ביום שלישי בצפת כמו שאמרנו, ביום רביעי בירושלים, ברחבת הכותל הדרומי, וביום חמישי בחברון במערת המכפלה, חג שמח. תודה. נמסור לצופים בבית שהתרת הנדרים מועילה רק למי שהיה כאן בבית הכנסת, כל ציבור יתאסף במקומו לעשות התרת נדרים במקומו. בעגלה וזמן קריב אמרו אמן. יש מי רבה ברך לעמנו על מיה התברך והשתבח ותפאר ותרומה והתנשא ותעלה ותעלה, שמי לקודשה, בריחו. לאלה מכל ברכתה, אשר אתה, שברכתה, ונחמתה, אדם ירם ועלמה, ואמרו אמן. על ישראל, בעל רבנה, ותמידו, וכל תמידה, תמידו, ונדס, כן, בורת הקדיש, תעלי בת רעדים, ודבוכל אתר ואתר. אלה נמכו נכנע וחסדה ורחמם, קדם הרי שמיה והראה. ואמרו אמן, יש למה רבה משמיה, חיים וסבה, וישועה, ולחמה, שזבה, ורחורה, ולחסתך, חפרה. רווח בהצלה לנו כל עמו ישראל, ואמרו אמן.